הגמרא מסכת גיטין בדף נ"ה עמוד ב פותחת את מערכה הגדולה של אגדות החורבן באגדה המפורסמת על קמצא ובר קמצא. בוודאי שיש הרבה מה לעיין ולהתבונן באגדה הזאת, אבל מתוך כל המצוקה שאותו אדם בר קמצא נקלע אליה, מתוך אותו צער, הוא מחליט לעורר מדנים בין ישראל לבין הקיסר, והוא אומר לקיסר, תשלח קורבן, תראה אם יקריבו אותו. הוא שולח בידו עגל משולש, עגל משובח, ובדרך הוא מטיל בו מום, ונחלקו האמוראים האם המום היה בשפתיים של העגל, בשפה העליונה, או בדוקים שבעין, במשהו שקשור לראייה. מום כזה שרק עם ישראל יכול להבחין בו, להקפיד עליו. בוודאי שדברי חכמים מעבר לסיפור, בכל פרט ופרט רוצים לקדם אותנו, להבין יותר ויותר כדי ללמוד מכאן לדורותינו. משהו הטריד את בר קמצא, מעבר לפגיעה האישית שהוא חווה, משהו מאוד הטריד אותו. ומה שהטריד אותו הכי הרבה, יותר מהפגיעה האישית, אומרת הגמרא, הועיל ואבויתווה רבנן ולא מחובי. זה מה שהטריד אותו. מה ששבר אותו, מה שגרם לכל המפולת, זה שהיו שם חכמים ולא אמרו כלום. לא פתחו את הפה. זה מה שגורם לכל ההידרדרות. התופעה הזאת של חכמים שלא פותחים את הפה, כלומר אנשים שאכפת להם, יש להם עולם ערכי אפילו משלהם, הם רואים מסביבם דברים לא רצויים, אבל אין להם מכל מיני סיבות, הם לא משפיעים, הם לא מנסים לשנות את הסביבה. התופעה הזאת היא עתיקת יומין. התופעה הזאת, לפי הגמרא מסכת שבת בדף נ"ה, הייתה גם בבית ראשון. גם בבית ראשון יחזקאל הנביא נדרש יחד עם המלאך לראות מה קורה אצל אנשי ירושלים. ובתוך אנשי ירושלים, אומרת הגמרא, יש אנשים שקיימו את התורה כולה מאלף ועד תו. אנשים קדושים, ודווקא בהם מתחילה מידת הדין. המשחית מתחיל מהזקנים אשר לפני הבית. מה חטאם? מה הבעיה שלהם? מידת הדין נוקבת ואומרת, ריבונו של עולם, היה בידם למחות ולא מחו. גם במסכת שבת, בהמשך המסכת לקראת סופה, סיבות שונות לחורבן, אחת מהן חוסר תוכחה, היעדר תוכחה. גם בנברי הנביא, חז"ל דורשים, היו קסריה כאיילים, לפי אחת הדעות, תמונים בתוך עצמם, לא מוכיחים. מהי תוכחה? מהי חובת מחאה? למה היא כל כך חמורה? מה יש לנו לקחת ממנה? גם כלקח מעבר, גם מרצון אולי לתקן.
תוכחה ומחאה, אומרת הגמרא, יש לה מעגלים שונים בצורות שונות. יש אדם, אומרת הגמרא, שיכול למחות באנשי ביתו, ואם הוא לא מוחה אז הוא נתפס ונענש. יש אדם שיכול למחות באנשי עירו, יש אדם שיכול למחות בכל העולם. למחות ולהוכיח, אם כן זה מושג אישי, משתנה. למחות ולהוכיח כושר ההשפעה שיש לכל אחד ואחד מאיתנו. לכל אחד ואחד מאיתנו יש איזושהי השפעה סביבתית, מסוימת. יש השפעה סביבתית שהיא בלי להרגיש בכלל. השפעה טבעית. כל אחד בתוך ביתו, כאשר הוא חי את חייו, ירצה או לא ירצה, הוא משפיע איזושהי השפעה. למחות בתוך ביתו, מסביר הרב קוק, זה לאו דווקא לתלות פשקווילים באמצע הסלון, ולאו דווקא לעשות שיחות מוסר אחת לשבוע לכל המשפחה. למחות באנשי ביתו, זה להיות ערני, להיות מודע, לשים לב להשפעות הטבעיות שזולגות ממך. באופן טבעי, תדע לך, כשאתה חי במערכת משפחתית, כשאתה מחדד משהו, כשאתה מאוד ערני לאיזה עניין, זה מכה גלים, זאת אמירה. תהיה מודע לזה. אם יש נושא מסוים שיכולת לקחת אותו קצת יותר בידיים, טיפה יותר להקרין משהו, להיות טיפה יותר נחרץ באיזשהו תחום, בינך לבין עצמך. מתוך הבנה שהנחישות שלך תקרין לסביבה. אם לא עשית את זה, זאת אומרת שלא מחית, לא הוכחת. היה לך משהו, הייתה לך הזדמנות ביד. כי ההשפעה שלך בלי מילים הייתה ניכרת. היית מטביע שהוא חותם. יש השפעות לא על המשפחה. השפעות על בני העיר. השפעות רגשיות חברתיות. אתה יודע שאתה חלק מחברה. ומה שאתה תקפיד עליו, מה שאתה תיקח לתשומת לבך, מה שאתה תתמסר אליו מאוד, כיוון שאתה, יש לך איזשהו מעמד בחברה, יהיה לזה רשמים. לא רשמים של החיכוך היומיומי כמו במשפחה, אבל רשמים שישפיעו בסוף דרך הרגש החברתי, המוסכמות החברתיות, הנורמות. יש לך כוח השפעה. לא מספיק שאתה בסדר. זה לא מספיק. יש לנו חובת ערנות, חובת נוכחות, חובת מודעות למימד ההשפעה של האדם על הסביבה. בתחום החברתי. יכול להיות שיהיו גם אנשים שיש להם כישרון הסברה, כישרון לדבר, לכתוב, יש להם מה לומר, טוב, יכול להיות שתהיה להם השפעה על כל המדינה, להעביר מסרים מופשטים, רעיוניים, שלא דורשים מגע נפשי קרוב. תוכחה, מחאה, פירושה השפעה. השפעה סביבתית. שהיא משתנה מאדם לאדם, ממקרה למקרה, ממקום למקום, השפעה, מודעות להשפעה שלנו. ערנות להשפעה שלנו. השפעה סביבתית בראש ובראשונה זה מידת חסד. זה סוג של חסד. אם אתה נמצא בים, עוד מעט בעזרת השם, כולנו נלך לים, אני מקווה, אז אתה רואה אנשים מסביבך שקצת מפרפרים במים, מה, לא תשלח את ידך, להושיט יד, לא תתן להם איזה גלגל הצלה,
משהו קטן. אף אחד לא ביקש ממך להיות המארגן, לקחת רמקול ולהיות אחראי על, על, על החוף ולמתוח שלטים. לא, לא, דברים, השפעה פשוטה. אתה רואה מישהו הולך לטבוע, אתה לא תושיט לו יד. זה מידת חסד פשוטה. יש לך, אתה, משהו נקרא ל, לנגד עיניך, התגלה לך דווקא, אז תושיט יד. זאת קודם כל מידת חסד פשוטה. אבל יותר מזה, אומר הרב קוק, זאת אמונה בהשגחה. אמונה בהשגחה שאומרת שאם נקלעת למציאות שיש בה איזשהו חיסרון, איזושהי בעיה, ואתה שם, תבדוק. לא במקרה. ריבונו של עולם מגלגל שהחסרונות השונים שנמצאים במציאות באים אליך ואתה בא אליהם, כי כנראה אולי יש לך משהו לשנות. קטן, אבל אולי. אנחנו, יש לנו השקפה בהירה על העולם. מצור עולמי ברוך הוא, שכל אחד צריך לשים לב מה קורה לו בחייו, איפה הוא נמצא. ואם יש חיסרון מסוים במשפחה, בחברה, בעיר, במדינה, איפה שלא נקלטת, זה לא משנה. ואתה שם, יש השגחה. זה לא במקרה. ובכל זאת אנחנו רואים שאנשים נמנעים, נעצרים, נבוכים, משהו לא כל כך פשוט. ברצון, במודעות, בערנות של ההשפעה, המחאה, התוכחה. מחאה ותוכחה, שוב, לנסות לשנות, לנסות להשפיע, בכל מיני דרכים, מגוונות מאוד. למה? למה יש לנו מעצורים? יש מעצור אחד, שיש לך תחושה שאין לי מי לדבר בין כל. מה זה יעזור? אני אהיה מאוד ערני, אני מאוד אכפתי, אני אנסה לתקן, אני אנסה להשפיע, אני אנסה לומר דברים, לא לומר בעקיפין, ברמז, אני אעשה את ההתנהגות שלי וזה כבר... עזוב בין כל, אף אחד לא יקבל ממני. זה חמור. זה חמור כי זה כתרוג אדיר על עם ישראל. אם אתה לא משפיע ולא מוכיח, אתה בעצם מקטרג על העם. אתה אומר שעם ישראל מצב כזה נורא שאין לי מי לדבר. המצפון שלו כזה, אין שום כלום. אתה מקטרג? זה מה שצריך לעשות בעת משבר? לקטרג עוד יותר על עם ישראל? להגיד בלי מילים דברים רעים על הדור? אתה מעולה וטוב? אתה מזלזל בעולם המצפוני, מוסרי, ביכולת הפתיחות הרוחנית, חינוכית של החברה? מה, למה כל כך מהר אתה מזלזל? אבל אפילו אם אתה צודק, אפילו אם במקום מסוים, נקודתי, באמת, גלוי וידוע לפני המקום, שלא, אם ימחו, לא יקבלו. אפילו אם באמת, באמת אתה צודק והכתרוג הוא על הדור מוצדק. ובאמת הנפש של הדור נשחטה, ההפקירות הנמוכה, נעשו דברים עצמיים עד שאין המחאה מועלת. עדיין יש בעיה אחרת. הבעיה יותר חריפה היא שמתפתחת שיטה. מתפתח הרגל, צורת חיים, אפילו השקפת עולם.
השקפת עולם שאומרת כל אחד יחיה את החיים שלו. השקפת עולם שהיא מקבלת גיבוי אפילו מכל מיני אידיאולוגיות, שאומרת אני בשלי, הוא בשלו, וזהו, מה אני לא... זה חיים שלו, מה? לא כי אתה לא מאמין שהוא יושפע, לא כי אתה מקטרג. אידיאולוגיה כזאת, שיטה. יכול להיות שהיא מתחילה משזה לא קל, זה דורש ערנות וחשיבה ויצירתיות. לפעמים זה קצת מביך. זה מטיל אחריות על הכתפיים שלנו, מה ההשפעה שאנחנו משפיעים. זה תובע מאיתנו. אז זה מתחיל בזה שאולי זה לא כל כך טוב לקבל אחריות כזאת. אנחנו רוצים להשתחרר מהעול הזה, מהמועקה. זה ממשיך בזה שזה יותר נחמד גם. שלא צריך להשפיע, זה ממש קל כזה, אתה לא... היחסים יותר פשוטים עם כולם. אבל בסוף אפשר לעצב את זה אפילו באיזו עטיפה אידיאולוגית יפה, של כל אחד בחיים שלו. כל אחד בחיים, זה החיים שלי, זה החיים שלו, כל אחד בחייו. זה סוג כמעט שיטה. תפיסת עולם. תפיסת עולם שמתאזרחת, לשון הרב קוק כאן, מתאזרחת, זאת אומרת, קונה אזרחות, קונה, אני משתקעת, הופכת להיות מנגנון ידוע, דווקא על ידי אנשים מעולים, אנשים טובים מאוד, שרואים עוול, רואים רשע, רואים בעיות מוסריות קשות, ויש כאן שיטה כוזבת, יש כאן איזה כזב, שקר, טעות. כאילו אין לי חובת השפעה. אומר הרב קוק, אתה לא מבין כלום איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אתה לא יודע שום דבר. אתה לא מבין איך ריבונו של עולם מסדר את המציאות. קודם כל דיברנו על השגחה. השגחה פרטית. אם נקלעת למקום, יש לזה סיבות. אתה לא סתם נמצא באיזשהו מקום. אתה לא סתם לנגד עיניך ראית משהו לא תקין. אבל לא רק זה. ריבונו של עולם ברא את העולם כך שכל דבר צומח מתוך עבודה ועמל. וכל דור מתפתח על סמך העבודה והעמל של הדור הקודם. הקדוש ברוך הוא בונה על זה שאנחנו נעבוד. האדמה לא מוציאה מעצמה חיטה. אם אנשים לא יוציאו את האבנים ולא יעקרו את הקוצים, ולא יחרשו היטב, לא תצמח חיטה. ודור שלא יעקור קוצים, אז בדור הבא יהיו קוצים יותר גבוהים. אתה נותן יד לשחיתות. זה הפוך מכל העולם. בכל תחום ובכל נושא, אנחנו מבינים כולנו שיש צורך בעמל, בעבודה, בהשקעה, בערנות. יש מחויבות לרצף הדורות, בטכנולוגיה, בחברה, בפיתוח, בחינוך, בכל התחומים. זאת שחיתות. זאת שחיתות מוסרית. לומר, אני לא חלק מהסיפור. אני לא מהיר, לא זה, תראה, אני לא אחראי. כל אחד משהו. זאת שחיתות מוסרית. זה כמו אדם שיש לו תרופה והוא לא יפרסם אותה. יש לו פתרון מאוד יעיל והוא לא מדווח עליו. מה שגורם את החורבן בסופו של דבר, מה שגורם את החורבן זה שאין אנשי תוכחה. שאנשים לא מוכיחים.
כי עד כל עוד יש אנשים מוכיחים, ריבונו של עולם מסתמך על הטבעיות הבריאה של המין האנושי, שהוא מתקן, שהוא עובד, שהוא מנסה לשנות, להתקדם. הוא לא מתערב, ריבונו של עולם, בסדר, ייקח עוד מעט, דברים יזוזו לאט לאט. אבל אם אין אנשי תוכחה, אם אנשים קונים תפיסת עולם כוזבת של אני לא משפיע, כאידיאולוגיה, כתרבות, אז איפה העתיד? אין שום פתח של תקווה. מוכרחות הרעות להתגבר בכל דור ודור. השפעת התוכחה היא חלק מתנאי המציאות, כמו חרישה וזריעה. מצב כזה הוא שורש החורבן. מי שיש לו תרופה והוא לא מפיץ אותה, הוא שותף להפצות המחלה. הוא חלק מהמחלה, כי ריבונו של עולם, נכון שהוא נתן מחלה, אבל הוא גם נתן לך שכל להמציא תרופה. ואם אתה לא משתמש בזה, אתה שותף למחלה. הרפיון הזה גורמת מערת מחלה מוסרית המתפשטת ברבים, בבנים ובבני בנים. על זה מידת הדין לא מוותרת. מי שאצלו יורד העוז של כוח המחאה נגד הרשעה, יוצר אפשרות של חדירת הקלקול עד הנשמה. זה קודם כל לא להיות אדיש. שתיים, זאת אומרת שיש לנו אחריות על הכתפיים. לכל אחד יש אחריות על הכתפיים. לא רק אישית, חברתית. זה אומר, שים לב, ריבונו של עולם משגיח, מגלגל לפתחך דברים, תשים לב. תהיה ערני ומודע. לפי עניינך, לפי כוחותיך, מה שאתה מתאים, מה שאתה יודע, מה שאתה יכול. זה אומר שאם זה לא קורה, אז עם ישראל איבד את התפקיד שלו בעולם. כי מה החזון שלנו? בשביל מה הקדוש ברוך הוא הוציא את אברהם מאור כסדים ולך לך לארצך ונברחו בך כל משפחות האדמה? זאת אומרת שיש איזו השפעה שעם ישראל רוצה להשפיע באנושות. דרכי ההשפעה מגוונות. לפעמים אברהם אבינו ילמד את כולנו דרך ברכת המזון ויכתוב ספרי אמונה רבים, כמו שאומר הרמב״ם, שהוא כתב המון המון ספרים באמונה. לפעמים ההשפעה היא בעקיפין, רואים, מסתכלים עלינו, לא מסתכלים, לפעמים בהשפעה טבעית, דברים נוזלים, זולגים מאיתנו לסביבה, אבל יש לנו, זאת השליחות שלנו, בשביל זה באנו. אם יושבים חכמים בירושלים ולא מוכרים, לא מאמינים במושג שנקרא השפעה. זאת שיטה כזאת. כל אחד והוא רואים, מסתכלים, זה החיים שלו, זה החיים שלי, אני לא מתערב, זה עניין שלו. ככה הוא רגיל, מה אני אעשה? תנסה את משהו בעקיפין, תהיה יצירתי. תבוא אליו, תפייס אותו, תצחיק אותו, אין לי מושג, תפעל. אם זה לא קורה, אז אפשר בהחלט להגיד לרומא, אומות העולם, עם ישראל כבר איבד את מה? את היכולת שלו להשפיע. הוא כבר לא המרכז שדרכו הקדוש ברוך הוא מתגלה לאנושות. קורבנות שאומות העולם מקריבים. זאת אומרת שיש איזה עניין שההשפעה הרוחנית על האנושות קשורה לעם ישראל, אנחנו איזשהו צינור, מקריבים אצלנו קורבנות. ביתי בתפילה לכל העמים, משהו. אין,
אין עילה. אנחנו לא מאמינים בהשפעה על עצמנו, זה לאומות העולם, אז בשביל מה לקבל קורבנות מהם? מה זה בכלל מתחיל? לא מתחיל בכלל. החזון הלאומי שלנו מתבטל, בית המקדש חרב. זה חורבנה של ירושלים. זה חורבן כל החלומות של עם ישראל, זה חורבן של חזון אברהם אבינו, אז מי אנחנו בכלל? אם אין לנו את המודעות הזאת, את האכפתיות, את ההבנה שזה ענייננו בעולם, ונברחו בך כל משפחות האדמה. מידת חסד לאברהם, הוא כותב בקבציו הרב קוק, מידת חסד לאברהם אומרת לנו, תושיט יד לפושעים, תקרב בתשובה. לא, איך אני לא יודע, זה, אל תהיה דוגמטי, יש המון דרכים. זאת מידת החסד של אברהם אבינו, זה נברחו בך כל משפחות האדמה. העגל המשולש הזה, יש לו שריטה בעיניים, שריטה בפה. אבו ית ורבנן ולא מיכו, חכמים ראו ולא דיברו. אתה רואה ולא מדבר, יש לך שריטה בעין ובפה. אין הצדקה. איזה מין קורבן זה? איזה מין קשר לאומות העולם? חובת תוכחה נובעת מכאב, נובעת מצער, נובעת מאחריות, נובעת מאהבה. את אשר השם יואב, השם יוכיח. רצון ההשפעה הוא אהבה אדירה, כל כך אתה אוהב. אז איך לא? נכון, אני לא תמיד יודע איך לדבר עם כולם. בסדר, מי אמר שאתה צריך לדבר? אולי מספיק שבאותו רגע תסיע אחרי דעתו של הפושע למשהו אחר. תיזום לו אפיק אחר שהוא יפנה את האנרגיות שלו לשם. אני לא יודע מה, תציב לו אלטרנטיבה, תייצר. אבל גם תוכחה בפה. למי שראוי להוכיח, במדרגות. יש חובה, חובת תוכחה. דווקא האוהבים הגדולים של עם ישראל, הם המוכיחים הגדולים. כותב הרב קוק באורות הקדש ג' שאוהבי השם סינאורה. הצדיקים הכי עליונים, החסידים הכי עליונים, שהכי מלאים אהבת ישראל, הם יודעים להוכיח את עם ישראל קשות. מאמרי ראייה, עמוד 279. יש דברי כיבושים יוצאים מליבם של מוכיחים, חכמים וצדיקים, הטובים המובחרים, שכותבים דבריהם בדמע, וכל כוונתם, טובתם של ישראל, שיחזרו בתשובה. טוב, היינו יכולים לומר, הרב קוק בעצמו, סך הכל, איש כזה נחמד, אוהב את כולם. מסופקני עם אנשים הכי הכי קיצוני בדור הזה מסוגלים לכתוב דברים כמו שהוא כתב. מאמרי ראייה עמוד 341, פצעי אוהב. שלום רב לאחינו היקרים בארץ ישראל, למנהיגי הציבור, לוועדי הערים והמושבות. נדמיין לעצמנו איזה רב היום, לא יודע, מהעדה הכי חרדית, אין לי מושג מי כותב מכתב לכולם. לכל המזכירי יישובים, לכל הוועדים, לכל ראשי העיריות. הנחה גדולה יוצאת מעומק ליבי. על מה? על דלדול הרוח, על הריסת הנשמה,
שימעו לדברי אמת היוצאים מלב שבור של אוהב נאמן. אני מתבייש לפרט ברבים את הריסות הרוח, את השיממון הנורא, את חוסר הבושה, את פריקת העול. בחיינו בארץ ישראל אני לא יכול לשתוק יותר. אי אפשר, אחים יקרים, לשתוק. שובו בנים, הרחקתם ללכת. חילול הקודש, חילול השבת, ביזוי נכסי הקודש, הלב מתפקע. דברים קשים. הוא מדבר על התרבות הלא צנועה, על החיקוי של אירופה הגוססת, ועוד ועוד דברים. אבל יש במאמריה 5-6 קרוזים כאלה. זה לא נובע משנאה. זה לא נובע מנאיביות כזאת, שהוא כותב מהגיגי ליבו. זאת אחריות של מנהיג. אחריות של מנהיג רוחני, שהוא יודע שאנשים יודעים שיש לו השפעה, והמילה שלו בכל זאת גורמת למחשבה, אז הוא יכול להגיד דברים ודברים קשים. אבל בן אחים, פצעי אוהב. הוא מדבר על קלות הראש. אחריות. לשבר בת עמי, מכתב שוב לכל הציבור. נפשי מלאה שברון מהמורד פה בארצנו הקדושה. מורד. על הדבקות בתועבות ומעשים זנוחים לבושנו וחרפתנו. גילולי שו ותוהו אנחנו הולכים. חילול השם הנורא, חילול ארצנו הקדושה. ועוד דברים. כל שנה לפני תשעה באב אנחנו עוברים שלוש שבתות שבהם אנחנו קוראים הפטרות תוכחה. שתי הפטרות של ירמיהו הנביא, אחת קראנו שבוע שעבר, אחת נקרא השבת, פרק א' ב' בירמיהו, והפטרה אחת מישעיהו הנביא, הפטרות התוכחה. זאת אומרת שחלק מהתיקון, חלק מההכנה הנכונה לתשעה באב, הוא להקשיב למושג הזה שנקרא תוכחה. לא רק במובן שאנחנו צריכים להשתפר, כי הנביא מוכיח אותנו, שזה ודאי נכון, אלא גם במובן של להיות מוכיחים, לקחת אחריות, להשפיע, לתקן, להושיט יד. יש לנו עיניים ויש לנו פה, יש לנו מוח יצירתי, יש לנו יכולת יוזמה, והאחריות מוטלת עלינו. להוכיח בשפה העברית פירושו גם לנמק, להוכיח, להביא סיבות. יש כל מיני נימוקים, יש נימוקים אינטלקטואליים הגיוניים, יש נימוקים מהמוסר, מהמצפון, ויש נימוקים שהם לא
על ידי טיעון מוסרי או אינטלקטואלי כזה או אחר, אלא נימוקים שעולים מהחיים עצמם. חיים נכונים, חיים ישרים, חיים אמיתיים, הם מנומקים בתוך עצמם. הם מלאים נימוקים, גם בלי שדדע לפרט אותם. הם חיים שהסיבה להם עולה מתוכם. הצדק שבהם שקוף. האמת שבהם ברורה. היופי שבהם הוא ניכר. הם מנומקים. הם מוכחים, מוכח מתוכו. מי שהוא מנומק בתוך עצמו, לא יכול להשאיר את הנימוקים אצלו. הנימוקים צריכים להתפשט. בין בצורה הסברתית, ובין אם שהמציאות המנומקת מראה פניה. זה לא אומר שאנחנו חס ושלום נופלים בזה שאהבת הבריות אינה אלא בשביל לקרב אנשים לתורה. לא, אנחנו אמונים על זה שאהוב את הבריות זה עניין בפני עצמו. בוודאי שזה עניין בפני עצמו. אבל דווקא בגלל שאתה אוהב את הבריות, כעניין בפני עצמו, כערך על, דווקא בגלל זה, אם יש לך נימוק טוב, למה לא תחלק אותו? למה לא תחלוק? למה לא לשתף? איך אפשר לשבת מנגד? שלא חס ושלום נהיה בלי לשים לב שותפים לאיזשהו בר קמצא שמסתובב בחברה, חברה ישראלית היום, ושואל את עצמו על כל מיני שאלות ובכל מיני נושאים, יתבו רבנן ולא מיכו. יש כל מיני נושאים שנמצאים, נושאים חברתיים, נושאים ערכיים, ולא מיכו, לא ניסו אפילו לנסות להשפיע, לומר משהו. איזה דגל נרים? מה החזון הלאומי שלנו? בניין ירושלים תלוי ועומד הרבה מאוד על רבנן אחרים, על אנשי ערכים מסוג אחר, שהם קמים ומוחים ומשנים ומשפיעים ומתקנים. תלמידיו של אברהם אבינו, בניו שמקיימים מצוות אהבת השם. אהבת השם, אומר הרמב״ם, להאהיב את שם השם. להאהיב את שם השם בכל דרך אפשרית. מי שהם אוהביו של מקום, עסוקים בהרביית, הרביית לבבות, הרביית נפשות, ששותפות לקהל הגדול הזה של אוהבי השם, שנאו רע. ובעזרת השם, אנחנו באמת מקווים שהימים הבאים לקראתנו, חודש אב השנה, יהיו ימי שמחה, ימים של תיקון ועלייה, ימים של התלהבות, בלי צורך, בייסורים, בייסורי אהבה, שאהבת השם כל כך תבער בליבנו מעצמה, עד שריבונו של עולם כבר לא יצטרך יותר לייסר אותנו, ומכון אהבה בית המקדש ירד לנגד עינינו מן השמיים. שבת שלום וחודש טוב.